היי חבר'ה, תראו מה יש לי פה. קרמבו. מה אתם אומרים לי? אוקיי, קרמבו. ומה? קרמבו וניל, שוקולד ככה. אבל אצלי זה לא סתם קרמבו. זה קרמבו בארצות הברית. בארצות הברית אין קרמבו. אין. אבל יש בחנות ישראלית. היינו רגע בחנות ישראלית. תראו. קנינו גם במבה. נכון, תראו. יש פה נגיד את זה, במבה, תראו, באנגלית, הכל כתוב פה באנגלית, אבל למעלה אוסם. תראו, אוסם, זה האוסם מלמעלה. אני פשוט לא מאמינה שיש לי בעיית קרמבו. אני לא קיבלתי קרמבו מלא זמן, לא אכלתי קרמבו מלא זמן, כי כאילו... לא, מלא שנים. לא. אכלתי השנה, אבל לא אכלתי לפני הטיסה.